שלום לכם, ערב טוב. היום ה-66 ללחימה, נר חמישי של חנוכה. כוחות צה"ל לא עוצרים, לוחמינו פועלים בעצימות, מפרקים את המוקדים הקשים ביותר בדרום הרצועה. שר הביטחון גלנט אומר הערב, חמאס על סף פירוק. מחיר הלחימה כבד מנשוא. מתחילת התמרון ברצועה נפלו 104 לוחמים. היום הותרו לפרסום שמותיהם של 7 חללי צה"ל. 5 מהם בפיצוץ זירת מטענים בח'אן יונס, מאותו גדוד מילואים 8111 בחטיבה 5. רב סרן במילואים רומן ברונשטיין, בן 46 מבת ים, קצין הדרכה בגדוד. רב סרן במילואים אביתר כהן, בן 42 מכפר סבא, קצין הדרכה בגדוד. סרן במילואים אליה ינובסקי, בן 24 מירושלים, מפקד מחלקה בגדוד. רב סמל מתקדם במילואים איתי פרי, בן 36 ממודיעין, קשר פלוגתי בגדוד. ורב סמל ראשון במילואים ארי יחיאל זנילמן, בן 32 מירושלים, גם הוא לוחם בגדוד. בקרב אחר ברצועה נפל רב סמל מתקדם במילואים גדעון אילני, בן 35 מהסהל, לוחם בעוצבת חוד החנית. ובתאונת דרכים צבאית בדרום הארץ נהרג רב סרן גל בכר, בן 34 מאורנית, קצין הדרכה באוגדה 36. יהי זכרם ברוך. והערב אנחנו מביאים תיעוד של פיצוץ אותו מתחם שבו נפלו 5 הלוחמים בח'אן יונס. הנה. עוד אחד. לזכרם של רומן היקר והאהוב, אביתר היקר והאהוב כל כך, ופרי שהיה קשר מג"ד הרבה שנים של אריאל. יהי זכרם ברוך. את השתיים האחרים אני אישית לא מכיר, וגם יהי זכרם ברוך. זאת הנקמה הקטנה שנגיד. כן, אנחנו רוצים לפתוח בדיווח שאתה מביא ערב, כתבנו אבישי גרינצייג. גורמים המקורבים להנהגת חמאס נמצאים בידי ישראל, אתה מביא את הפרטים. כן, אז בין הגורמים שישראל עצרה בתוך רצועת עזה והביאה לחקירה בישראל נמצאים מקורבים להנהגת חמאס. מדובר בדמויות משמעותיות. מעבר לכך, מעל 1,200 אנשים עוכבו רק בימים האחרונים, נחקרו בג'באליה, 100 מתוכם הובאו לחקירה בישראל. גם פה מדובר על דמויות משמעותיות. יש זינוק במספר חברי חמאס שנעצרו ונתפסו ברצועת עזה. אם בשבוע שעבר דיברנו על 700, עכשיו המספר עלה באופן מאוד מאוד משמעותי. ממילא זה גם נותן כוחות לצה"ל, לאור המידע המודיעיני שנמסר, גם המשך הפעילות ברצועה. תודה רבה אבישי. במקביל ללחימה הקשה ברצועה בישראל ממשיכים במאמצים להשיב את 137 חטופים שמוחזקים בעזה. סולימאן, מה דעתיים מה שאומרים בישראל עכשיו על התקדמות בנושא? אנחנו רואים את ההתקדמות, מיכל, של צה"ל בעזה, בעיקר באזור ח'אן יונס וכן בדרום הרצועה, והפצצות שלא מפסיקות והלחץ שמופעל על חמאס, ועל כן מגיעות היום הערכות בישראל, כך מספרים לנו גורמים ישראלים, שהלחץ הצבאי שאנחנו רואים בין היתר כאן על המסך יביא להתקדמות בסוגיית החטופים והשבויים בשבוע הבא. הערכות כאן בישראל אומרות שבשבוע הבא תהיה התקדמות כלשהי מבחינת השיחות, אבל מיכל, יש גם דילמה בדרג המדיני, והדילמה אומרת כך: האם קודם כל להתנות את ההתקדמות בכך שחמאס ישלים את הפעימה מההסכם הקודם, או לצאת להסכם חדש? יש עדיין מחלוקת בתוך ישראל בעניין הזה, וגם בשבוע הבא תתקבל איזושהי החלטה. פתחנו ואמרנו הערכות שבזכות הלחץ הצבאי תהיה התקדמות בסוגיית החטופים כבר בשבוע הבא. תודה רבה סולימאן. רועי שרון, פרשננו לענייני צבא, אתה עם הערכות בצה"ל בשלב הזה לגבי השלמת ההשתלטות על צפון הרצועה. כן, זה בהתאם לקצב שצה"ל מתקדם באזור צפון הרצועה, סג'אריה וג'באליה. אנחנו רואים שיש עדיין שם לחימה, אפילו יותר ממה שחשבו בצה"ל בתום הפסקת האש, אבל זה לקראת סיום, ככה מעריכים גורמים בצה"ל. לא נוקבים בימים, האם מדובר ביממה, האם מדובר ב3 ימים, אבל זה בערך טווח הזמנים. אחר כך יישארו שם כיסים עדיין קטנים לנהל לחימה, אבל הלחימה
בצפון הרצועה צפויה להיות מושלמת בתוך כמה ימים. אחר כך זה יאפשר להעתיק כוחות מצפון הרצועה, אחרי שצה"ל ישלים את ההשתלטות שם, להעתיק כוחות ללחימה בדרום הרצועה, באזור ח'אן יונס, האזור שבו עכשיו יש את אוגדה 98, אבל האזורים שם הרבה יותר רחבים ממה שעכשיו נמצאים שם הכוחות. יש גם את ח'אן יונס, גם את דיר אל-בלח וגם דרומה משם, ואז כוחות שסיימו את העבודה בצפון, חלקם יישארו כמובן כדי לשמר את ההישגים, אבל חלקם יוכלו לעבור לדרום הרצועה כדי להמשיך את הלחימה שם. אז הנה הדברים שאומר שר ביטחון גלנט בעניין הזה. אני אומר לכם, הם נמצאים על סף פירוק. כמות הנכנעים שיוצאת מהמקומות האלה מלמדת על מה שקורה. וכאשר הנכנעים יוצאים החוצה מהבונקרים, מהמנהרות, הם אומרים לנו, חסר לנו נשק, אין לנו אוכל, אנחנו מרגישים בידוד, והם אומרים עוד דבר. אנחנו יודעים שהמפקדים שלנו בגדו בהם. הם נמצאים עמוק מתחת לאדמה, מסתתרים, ואותנו הם שלחו אל מותנו. ואני אספר לכם עוד משהו. בין אלו שנכנעים, יש גם מחבלים שהשתתפו באירועי 7 באוקטובר.